קצת למעלה משנה אחרי ששת הימים, הוויכוח הגדול שמלווה אותנו עד היום, שטחים כן או לא, החלף לפלג בינינו התלמידים. מערכת השקרים שממשלת גולדה פמפמה אותנו בהם עבדה במרץ, ואנחנו לא היינו מודעים לכך. התחושה שלנו כזכרים צעירים הייתה שפספסנו את ההזדמנות להיות גיבורים. מלחמת ההתשה מתחוללת לה במרחקים, וכל האוויר מלא בסיפורי צבא, מרדפים בבקעה, מעוזים בתעלה וכל אלה. הצבא ומלחמת ההתשה מחכים לנו מעבר לפינה. ודני פטר זייל מגיע ללמד את התרנגולים מהריאלית, שלכאורה ספרות ממש לא מעניינת אותם, במיוחד בשמינית שמוקדשת כל כולה לבגרויות. מגיע מורה ג'ינג'י עם שפם בסגנון צ'רניחובסקי, ויד נחה. לא פשוט ללמד בסיטואציה שכזו. ואז התחילו להסתובב השמועות, הוא קומוניסט. הוא נפצע במלחמת השחרור. לא ידענו מה פשר הדבר הזה קומוניסט, אבל אלה היו ימי חזרתו של משה סנה לחיק הקונסנזוס הישראלי, אז זה כנראה היה בסדר להיות קומוניסט. אני כמעט ולא זוכר את החומר שלימד, אבל אני זוכר את חוויית הלמידה אצלו, את האינטנסיביות והלהט, אבל שיעור אחד אני זוכר היטב. למדנו בימי חופשת הפסח כחלק מהשלמת פערים לקראת הבגרויות. רצנו על פני החומר, ואז אבא לימד את השבוי של סמך יזהר, לימד את הסיפור בדם ליבו, ופתח אותו לדיון מוסרי איתנו התלמידים. אחד התלמידים האשים את אבא שהגישה שלו לסיפור מקורה בהיותו קומוניסט. אני זוכר עד היום את כעס התגובה שלו ואת האגרוף שהיכה בשולחן. זכיתי להיות תלמידו של אבא במשך שנה, שנה מעצבת, ולאבא היה חלק בעיצוב דרכי בהמשך. אני יודע איזה סיפוק יש למורה לדעת שהדברים שלימד נצרבו ברוחם של תלמידיו, והם נושאים חלק ממנו איתם לאורך כל הדרך. אנחנו בדרך כלל לא יכולים לגמול למורים הטובים שהיו לנו על הטוב שהרעיפו עלינו. אלה מאיתנו שמתעסקים בהוראה, חינוך והנחיה של אנשים צעירים ותלמידים, ואני ביניהם, יכולים להשתדל לתת להם לתלמידים מהטוב שבאנו, כמו שדני פטר זייל נתן לנו. באמת אנחנו נתחיל מסוף השיעור של אבא על סמך יזהר, וזה בעצם יהיה החלק השני, וכמו שכבר נאמר בדברים פה ליד השולחן, אבא לא רק אהב להיות נאהב, הוא גם אהב מחלוקות, ואם אפשר מחלוקות כבדים. אז אנחנו נראה קטע מסרט, הסרט הוא חיר בתחיזה, ביים אותו רם לוי, כולם זוכרים את מה שליווה את הקנת הסרט בערוץ אחד לפני שנים רבות, הקטע מהסרט יפתח את הדיון שיהיה אחר כך. שמה לנו כל העסק הזה? יש לך, אנחנו הורגים אותם? סך הכל מעבירים אותם לצד שלהם. ומה הם יעשו שם? זה מה הם צריכים לחשוב לפני שהתחילו. התחילו מה? חייך מיכה, אל תעשה לי פרצוף של צדיק. מה שאנחנו עושים פה זה סידורי הגנה הכרחיים. בנה, תפסיק עם הקשקושים האלה, אתה נלחם על הקיום שלך. חוץ מזה אנחנו לא יכולים להשאיר אוכלוסייה עוינת מאחרי הקווים שלנו. קיום שלך. בוא'נה, שיגידו תודה שלא הורגים אותם. בדיוק. הייתי רוצה לראות איך הוא היה מגיב אם הערבים היו כובשים לו את הכפר שלו. כן, בזה, כן. בוא'נה, לאן אתה הולך? בוא נשחק. לא היה לי כוח שתקיע אותו איזה. בוא'נה.
תגיד לי שמוליק, אתה לא רואה מה אנחנו עושים? לוקחים אנשים, שולחים אותם לגלות. אתה לא רואה? שישאלו את המנהיגים הנחמדים שלהם. מה שאנחנו עושים זה יפה מאוד. תראה לי עוד מקום בעולם שמתנהגים ככה עם אנשים. אתה יודע מה אני חושב? אל תחשוב, מיכה. אתה גם כן. מה אתה חושב? אם אתה כל כך ככה, אז לך איתם וזהו. תספור כמה הם שם אצלך. לא אישי. מה זה? הם לא לוקחים איתם כלום? מה רצית שיקחו? המצים, שמחות, אני יודע. זהו זה, אין זמן, קח אותם ושלחו לזזל. מוישה, תשמע, למה אנחנו צריכים לקרוא? דצ'יה? חוד! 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 בסת עם החבס. חוד! כמו חיות הם. מה המצב פה? טוב, זה בסדר. רגע, רגע, מה, חכה רגע. לא, לא, חכה. יאללה, חבר'ה, בואו נגמור עם האיפה. זאת מלחמה מזוהמת זאת. שלך היום מצבוע של חמור. יא ג'מאעה, איפה טלעתונה על קמיון? ואימתכם תאכדונה? בדון אקל ובדון מי. עצ'נין, ג'מאעה מלו במוטו. בדון מי. לא שאתה הכי סלטה, אני חבר. מתי? מולי. אז לא עומד, מולי. היית הנה סע כבר, מיכה. משה. אין לנו שום רשות להוציא אותה מכאן. תשמע, מיכה, להחיר באיזו משמעת. יבואו עולים, ייקחו את האדמה הזאת ויאבדו אותה, ויהיה כאן יופי. בטח. איזה יופי. אני לא חשבתי. עכשיו אני רוצה להזמין לבמה את האיש שרץ עם הג'ריקן, את החבר שלי וקולגה ושחקן ובמאי ומחזאי, פעיל סביבתי, שדר רדיו, ונכון להיום, למה שנכון היום, התלמיד של אבא שלי. אני באתי עם בית רוויזיוניסטי, ימני מהבית, אומנתי באיזה סוג של דה-אומניזציה לאוכלוסייה הערבית, והוא פרק את זה באומנות ובעדנה. הייתי כותב לו חיבורים במיוחד כדי להכעיס, חיבורים אז קראו לזה, כן? והוא היה משיב לי שורה שורה בסבלנות, ובאמת מפרק לבנה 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 לבנה, זה חום ואהבה.
אצלנו השחקנים מדברים הרבה פעמים על זיכרון חושים, אני מדבר על דני, ואני עכשיו עולה לי ריח המקטרת שלו, והמראה שלו ניצב עם היד הפגועה שלו, מסתדר היטב עם המקטרת, עם הספר, עם הזה ועם הכל הנפלא שלו. טוב, אז נסתפק בדברים האלה, ועכשיו אני רוצה להזמין לבמה את פרופסור נמרוד אלוני. נמרוד מלמד בסמינר הקיבוצים, הוא עומד בראש המכון לחינוך מתקדם וקתדרת אונסקו לחינוך הומניסטי. אגב, אמו של נמרוד, שולה, הייתה בידידות מאוד גדולה עם דני, שניהם בוגרי התנועה המאוחדת. מה, מה? לסמינר. כן, כן. סמינר למורים. לצידו אני רוצה להזמין את פרופסור מוסטפה קבה, ובעוד הוא עולה על הבמה אני רוצה להגיד רמדאן כרים לכל אחינו הערבים שיושבים פה, הם בצום רמדאן עכשיו והם עשו את כל הדרך להגיע לפה, אז תודה רבה. פרופסור קבה הוא פרופסור חבר וראש המחלקה להיסטוריה ותקשורת באוניברסיטה הפתוחה ובאוניברסיטת בן גוריון. דוקטור אוקי מרושק, בבקשה. אוקי אשת חינוך פעילה, היא מייסדת בין השאר את מדרשת אדם, והמחזאי מוטי לרנר, מחזאי ותסריטאי, בין המחזות שלו קסנר, חבלי משיח, פולר, דוחקי הקץ, פעולה, לא יודע אם האחרונה, אבל אחד הדברים האחרונים שהוא עשה, זה מחזה שנקרא ההודעה, שהוצג בארצות הברית בהצלחה, ועשה שם רעש רב, בקרוב הוא יוצג פה, נכון? הוא יגיע לפה, הוא גם מלמד בסמינר הקיבוצים. ואחרי שהצגנו את כל הצוות הבאמת נכבד הזה, אז בואו נציג את השאלה המרכזית, שהיא השאלה של הערב הזה, איך מלמדים היום על 48? אנחנו, תלמידינו, מוכנים להתמודד עם אמת, עם לעתים קשה מנסו, אפשר לשלוף תחת הסטודנטים שלנו, התלמידים שלנו, את השטיח הזה של הצדק האבסולוטי שנמצא אצלם, ללמד את הנרטיב של שני הצדדים במקרה הטוב. לגבי סמך יזהר, זה נכתב, הספר יצא לאור בשנות ה-50, ואני רוצה לומר עליו כאיש חינוך שיזהר עושה לנו כאן עבודה יוצאת מהכלל שרובנו צריכים להמשיך ולעשות, זה בעצם לחסן נגד, דריק השתמשת בביטוי לפני רגע, נגד דה-הומניזציה. משום שכדי לעשות רוע גדול אתה חייב לעשות דה-הומניזציה לעצמך ודה-הומניזציה לזולתך. אני מתכוון לזה במונחים הכי פשוטים שכולם מכירים פה. אחד ההוגים היהודים שניסה להתמודד עם העניין הזה היה הפילוסוף המחנך מרטין בובר, שדיבר על ההבדל בין יחסי אני אתה ואני לז. כשהיחסים הם יחסי אני אתה, אני מסרב לראות בך משרת, חפץ, מורה, נהג, אני מתעניין בך בכל האנושיות שלך ומתאמץ בכל רגע להרחיב את האנושיות שלך להכי הרבה ממדים, אבל זה לא רק אדם, דריק אמרו שגם פעיל סביבה, גם העץ, יש ביטוי מצחיק שניטשה כותב בחרוזים, ערכו של העץ עבור העצל, הצל. זאת אומרת יש אנשים שעבורם עץ זה רק כמה הוא מניב, או כל דבר שהוא פונקציה, ומלמד אותנו בובר, לחפש את מלוא האנושיות ולהתעקש גם כשהיא לא נוכחת ולא להשתעבד לשום סטריאוטיפ. הוגה אחר שמדבר על זה, וגם הציבור פה, דני הכיר אותו, רבים אחרים הכירו אותו, ההוגה הברזילאי פאולו פררה, שכתב את הספר פדגוגיה של מדוכאים, והספר נפתח במשפט, פחות או יותר במשפט הזה, הבעיה הכי גדולה של החינוך, הבעיה הכי גדולה של האנושות, זה דה-הומניזציה. האתגר הכי גדול הוא רה-הומניזציה. זה יכול להיות דת, גזע, לאום, קפיטליזם חמסני, הופכים את האנשים, מסדרים אותם בקסטות, לאחדים יש פריבילגיות ואחרים שקופים לחלוטין. דמות אחרת שאומרת את זה מזווית אחרת, שדני עשה איתכם אולי, ושכולנו צריכים לעשות, היה דווקא הוגה שהיה פעם עצבני וכועס, יהודי שלא חי עוד, מ-NYU, ניל פוסטמן,
שכתב את הספר בסוף שנות ה-60, Teaching as a Subversive Activity, ההוראה כפעילות חתרנית. ואז הוא אומר, שנות ה-60 המאוחרות, כל אמצעי התקשורת, כל המערכת המדינית, מה שהיא עושה כל הזמן, זה איך להנדס אותנו, לעשות לעצמנו מניפולציה, לרוקן את השפה מכל משמעות, וזו תקופה שבה יש מאבק של השחורים מרטין לותר קינג ובוב דילן פה ואחרים פה ופמיניזם פה, ואז הוא אומר את המשפט, the best thing I can do with my students is to equip them with crap detecting kits. בעברית פשוטה, איך לצייד את התלמידים בערכות חיישנים לזיהוי זיבולי שכל. היכולת שבשפה יפה קוראים איזה אוריינות ביקורתית. איך אפשר להביא את ה-48 לתלמידים, ואני חושבת שיש כמה טעויות שכולנו נמצאים בהן, וגם כאן אני חושבת שצריך לציין את דני, כי דני בניגוד להרבה מאוד אנשי שמאל, לא רק שהלך לחינוך, אלא הלך לחינוך באמת במקום של הקבוצות שהחברה הישראלית בחרה לא לשים אותן במרכז. אני לא רוצה להיכנס כרגע לניסוחים תיאורטיים, זה לא כל כך מעניין אותי, אבל אני חושבת שהראייה הכוללת הזאת באמת של הדיכוי ברמות השונות שלו, בקבוצות השונות שלו, הוא היה בעל כוח מאוד מאוד גדול. ואיפה להערכתי אנחנו שוגים בהוראת 48? אנחנו שוגים בשני דברים. אחד, שאנחנו באים או להתעלם מהנרטיב הפלסטיני או להציג שני נרטיבים. ויש מספר אפשרויות נוספות שמאפשרות לתלמידים להקשיב וגם להזדהות עם נרטיבים שלפני כן הם לא מוכנים לשמוע אותם בכלל. ואנחנו מנסים לעשות את המהלך הזה בשתי דרכים. אחת, כשמלמדים 48, התלמידים בעצם לומדים על מצרים, לומדים על ירדן, לומדים על סוריה, לומדים על לבנון, לומדים שיש פה ריבוי נרטיבים שלחלקו יש משותף ואיזשהו DNA משותף שאנחנו לוקחים בו חלק, אבל חלק גדול הוא גם מאבקים בין הקבוצות השונות, וברגע שאנחנו עושים את זה, שזה חלק אחד, מתאפשרת ראייה מורכבת, שהיא לא הראייה המיידית שהופכת להיות דיכוטומית של הטובים נגד הרעים או הרעים נגד הטובים, אלא נכנס לדיון מימד של מורכבות שלא מאפשר להתיישב על הדעות שכל אחד רגיל ויודע מה להגיד בדיוק לצד השני. והריבוי נרטיבים הזה אנחנו מצאנו שהוא באמת מאוד מקדם, מאוד מרחיב וגם מאפשר להזדהות עם הפלסטינים. והנקודה השנייה היא שפחות אומרים ויותר שואלים. ואני רק יכולה לתת דוגמה שלפני שיוצאים לדרך של סימולציות מהסוג הזה, פשוט אני אתן דוגמה של שיעור קטן שפשוט שמים את המספרים של היהודים ערב המלחמה ושל הפלסטינים ערב המלחמה ושואלים את התלמידים מה זה אומר לכם. אני אומרת לכם שברגע שאומרים 1,200,000, 1,300,000, כרגע הוויכוחים נגיד על המספרים גם נשאיר אותם בצד, ואומרים 600,000 יהודים, התלמידים היהודים לא משנה מאיזה עמדה הם באים מעלים כבר את כל השאלות, כי התמונה מעלה את השאלות מטעם עצמה. וכשלא נועמים לתלמידים ולא מביאים את החופרים להם עם העמדות, וזה כרגע לא משנה מאיפה אנחנו מגיעים, כל השאלות הקשות עולות והאינטואיציות המוסריות מתעוררות, כי הן באות מבפנים ולא מתוך העמדה הכפויה. אז העמדה שלנו בגדול, רק לסכם איך מלמדים את 48, מלמדים ריבוי נרטיבים. הוא יכלול דרך אגב גם את הנרטיב של נשים. אני דרך אגב באה עכשיו מסמינר גדול של יומיים שאנחנו עושים, שאנחנו בונים את הנרטיב של הנשים של המזרח התיכון. נרטיב שאני חושבת שהגיע הזמן שסופר. והריבוי הזה מאפשר ליצור חיבורים חדשים, אינטראקציות חדשות וקונפליקטים חדשים, וגם להבין טוב יותר את אלה שהיו קודם לכן ולחפש את המענים האפשריים. אני אתייחס קצת על השיח של הנרטיבים מול ההתנגשות של נרטיבים, איך ללמד את 48 ולהעלות כמה שאלות.
אבל אני אתחיל במה שראינו בחרבת חזעה. אני חושב שזה היה סרט שחולל שיח חשוב, והשיח הזה הלך בדרך מסוימת, פתח אופקים מסוימים, אבל לצערי הרב, לאחר תקופה מסוימת יש רגרסיה גדולה מאוד בכל הנוגע לשיח בתוך חברת הרוב, בתוך החברה היהודית, והשאלה האם הוא מבטא נכונה בעיניים פלסטיניות את מה שאירע, אני חושב שהוא גרסה מעודנת לפשעים ולדברים שנעשו בפועל. ואני ראיינתי אלפי אנשים על זוועות ודברים שעשו אנשים שכבשו את הכפרים, ולכן זה דבר חשוב, אבל צריך גם להיחשף לעומק, לא בצד המוסרי, כפי שנעשה בחרבת חזעה, הציג את השאלות המוסריות העמוקות, ואני חושב שהשיח הזה שהיה בין שלושת החיילים, הוא יכול לקרות גם היום, והשאלות מועלות באותה חדות ובאותה צורה. החייל שהיה לו את יסורי המצפון והרצה עם המים וכל הדברים האלה, לעומת החיילים שהם חושבים מייצגים אתוס של צדק, של צד צודק, לעומת הדי-אומניזציה לצד האחר, ושיגידו תודה שלא הרקנו אותם. כן, זה דבר זה מוטיב שחוזר על עצמו ברשתות החברתיות, וגם שיח שאפשר לראות אותו בכל מיני מקומות. עלו על ידי אנדרי שני דברים שלדעתי הם חשובים. הדבר הראשון הוא העיוורון. הרבה אנשים שהיה להם פעילות מאוד חשובה בגילוי מה שקרה ב-48, היו נתונים במצב של עיוורון, ורבים המשיכו להיות נתונים במצב הזה. רבים מאוד, שמסרבים להיחשף, מסרבים לחשוף את דברים, ואף נדבקים בגרסה שלהם, באתוס של המלחמה, מלחמת הטוב נגד הרע, מלחמת הציביליזציה נגד חוסר הציביליזציה, והמלחמה הצודקת. הנקודה השנייה החשובה היא אלה שיודעים מה שקרה, יש להם נקיפות מצפון, אבל הם לא מתנגדים להנות מההישג של אלה שעשו את הדבר. ניקח לדוגמה, הרבה אנשים מזדהים בזירה הציבורית, בשיח, אני שמאלן, אני חושב שנעשה עוול, אבל כשאתה בא לקיבוץ שלו שהוקם על כפר ערבי, זה נראה אחרת, זה נשמע אחרת, ואף העיוורון, מאות קיבוצים, יישובים, מוקמים על כפרים, שבית הקברות המוסלמי או הנוצרי, מהווה מראה לפרות של הקיבוץ, והעיוורון ממשיך להיות, עוברים בהליכת הבוקר, בצעדה, מתוך בית הקברות, על האופניים, דורכים על הקברים, לא רואים. אני הייתי לפני כמה חודשים בכפר, אחד הכפרים הנטושים, משוף נקרא, ליד גבעת נילי. ואני רואה קבוצה של בחורים שבאים לעשות קומזץ על בית הקברות. אז אני אמרתי להם, זה בית הקברות. חלק מהתלמידים התחילו להתקפל, ואחת דתיה אומרת, מי אמר שהוא צודק? למה צריך להאמין לו? היא רואה כפרים. העיוורון הגיע עד כך שהגברים לא נראים. איך אפשר ללמד אנשים לקדש כל חתיכת דבר הנוגע לצד שלך, ולראות את ובקבוצה השנייה הכי מחרידה שראיתי, הייתי עם קבוצה של חרדים שהתבקשתי להציג להם את הגרסה, הנרטיב הפלסטיני, ואני אומר להם, אז המנחה אמר, אני הייתי מתלווה לפרופסור קבה בטיולים, הוא אוהב את הארץ והוא מטייל כל הזמן, אז אחד אומר להם, מאיפה יש לך זכות לאהוב את הארץ שלי?
כן, כך שואל אותי, מאיפה יש לך זכות לאהוב את הארץ שלי? זו ארץ שלי, אין לך זכות. ואחר, שהצגת את העניין הקברות, אומרים, זה דבר לא קדוש. מי אמר לך שהוא קדוש? אין בהם קדושה. אז, לדעתי, כל הדברים האלה, הם דברים שמובילים לאטימות, להתחפרות. שיח הנרטיבים, העשוי בצורה שלא תבנה על התנגשות חזיתית ותשאף להצגת הנרטיבים, לפתיחות, לסובלנות כלפי הדעות האחרות, היא הדרך ללמד על 48. אבל כשהאנשים האמונים על תוכניות הלימודים, בין היתר שרים שלא מאמינים בדבר הזה, איך אתה יכול לחנך ילדים? השאלה שנשאלה כפתיח לדיון פה, איך מלמדים את מלחמת 48? איך מלמדים את 48 בעקבות יזהר? אני לא רואה את עצמי כמורה, אני גם לא יודע להציע משנה סדורה של הוראה איך מלמדים את 48, אבל אני רוצה ללמוד משהו מהאופן שבו התיאטרון עוסק ב-48, כדי לפענח את החוויה של הלמידה, שוב, לא למידה בבית ספר, אבל למידה, היכרות, חקר של 48. ואני דווקא אשתמש בכמה דוגמאות מתוך המחזה הזה, ההודעה שדליק הזכיר לפני רגע. ובראש ובראשונה, כולכם מכירים את הטענה הקבועה שהיצירה התיאטרונית, כמעט בכל הרמות שלה, מבוססת על המושג אמפתיה. הכותב לא יכול לכתוב את המחזה אם הוא לא מרגיש אמפתיה אל הדמויות. השחקן לא יכול לשחק את הדמות אם הוא לא מרגיש אמפתיה אל הדמות. כלומר, האמפתיה הזאת ש... בבסיסה אנחנו אומרים, זה היכולת לחוות את החוויה של האחר, את היכולת של הכותב חווה את החוויה של הדמויות אותן הוא כותב, השחקן חווה את החוויה של הדמות אותה הוא משחק. אני חושב שהאתגר הגדול כמובן במעשה החינוכי הוא יצירת אמפתיה. מה שנמרוד דליק התחיל בזה, מהו ההיפוך של הדה-הומניזציה? זה לא רה-הומניזציה, אלא האמפתיה. האמפתיה היא ההיפוך של הדה-הומניזציה. ואני חושב שצריך ללמוד מהאופן שבו התיאטרון יוצר את האמפתיה, כדי להבין איך להנחיל את האמפתיה הזאת למי שהם לא אנשי תיאטרון, למי שהם לומדים.